היום אני רוצה לדבר על השנאה ועל הקבלה. שלום לכולם, כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, וברוכים הבאים ללייב השבועי שלי, ציפי לייב. והיום אני הולכת לדבר על נושא רגיש, שזה שנאה וקבלה. היום זה יום צום של תשעה באב, אני צמה. אגב, הרבה פעמים כשבא לי משהו, או אני מרגישה שאני רעבה, ואני לא בטוחה לי אם לאכול או לא, וזה, ואולי זה לא בדיוק הזמן ולא בדיוק הסיטואציה, אני מזכירה לעצמי שאני פעמיים בשנה לפחות, אם לא יותר, צמה 25 שעות ולא קורה כלום. ולכן אני תמיד אומרת שכאילו, מותר לנו להרגיש חוסר נוחות, לפעמים בעניין של האוכל. ואפרופו חוסר נוחות, אני מרגישה, אני מאוד מקווה שהלייב הזה יעביר את המסר שאני רוצה שהוא יעביר, כי אני הולכת לדבר על נושא רגיש, וזה על הנושא של שנאה וקבלה. הרי אנחנו צמים, אחת מהסיבות שאומרים שבית המקדש נחרב, זה היה על שנאת חינם, על זה ששונאים אחד את השני. ובאופן כללי, העניין הזה של שנאה וקבלה של מה שאנחנו לא אוהבים או פחות אוהבים, זה משהו שכמו כל דבר בחיים מתקשר גם לאוכל וגם לאיך שאנחנו אוכלים וגם על הגוף שלנו, בבריאות הגוף שלנו ואיך שהגוף שלנו נראה. וכאן זה מתקשר לסרט כמו שאת של פאולה רוזנברג, שאני ראיתי ביום חמישי, וממש הייתי צריכה כמה ימים לעכל אותו ולהגיב כלפיו, ואני אגיב גם בכתב. אבל אני החלטתי שהלייב הזה זה מקום טוב להגיב בו. אתם יכולים גם, אני אשמח, מי שרואה את הסרט הזה יכול להגיב כאן ולגעת מה הוא חושב. אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה. תודה פאולה רוזנברג שעשית את הסרט. אני חושבת שזה סרט שחשוב שאנשים יראו אותו. לא רק נשים, גם גברים, אבות, אחים, וגם אני חושבת שהעניין הזה של דימוי גוף הוא לא רק מנת חלקם של המין הנשי. יש הרבה גברים שמאוד מאוד מתמודדים עם כל הנושא של דימוי גוף, ואם צריך להיות קוביות בבטן או לא צריך להיות קוביות בבטן, ומה עושים אם אין קוביות בבטן. אז אני לא חושבת שזה רק עניין של נשים. אבל פאולה, אני רוצה להגיד לך תודה על האנושיות של הסרט, על זה שאת הבאת כל כך הרבה נושאים כל כך חשובים למתחת לזרקור, ואני יחד עם זה אני חייבת להגיד שהיו דברים בסרט הזה שממש התכווצתי. הם עשו לי לא נוח, ולקח לי זמן להבין מה אני בתור, אפשר להגיד, אולי יש כאלה שיגידו שאני מטפלת בהשמנה, אני לא רואה את עצמי ככזאת, אני מטפלת בהתמכרות. אני מטפלת בהתמכרות לסוכר. ואחת מהסימפטומים של ההתמכרות לסוכר, בהחלט הסימפטומים הנפוצים יותר, זה השמנה. יחד עם זה, הרבה נשים מגיעות אליי כי הן רוצות לרזות, והן חושבות שהדרך שלהן לרזות זה לעשות גמילה מסוכר. ואחת מהדברים שאני עובדת מאוד מאוד קשה עם אנשים, עם המבורכות במיוחד, אבל גם מבורכים, להשתחרר ממנו, זה העניין הזה של איזשהו אידיאל של גוף שאני חייבת להגיע אליו. הרבה פעמים אומרות לי, עשיתי דיאטה לפני 3 שנים, או עוד לפני 5 שנים, או whatever שנים, וזה שם נשמר שנה, שנתיים, וזה היה נהדר, רזיתי והרגשתי מצוין, והייתי במידה 38, ואני רוצה לחזור לשם. ואני אומרת להם, את לא תחזרי לשם, לעולם. את לא תהי אותה רחל, חנה, אורלי, שאת היית לפני 3 שנים, כי, או 5 שנים, כי עברו 5 שנים, את בגיל אחר, עברת כמה דברים בחיים שלך, ההיסטוריה דיאטה שלך הצטברה מאז. זאת אומרת, אף פעם לא נגיע בדיוק לאותה נקודה איזשהו בעבר שהיינו. צריך להיפרד מההיא שהיית, כאילו כשהיא רזית, ורק רוצים לחזור לאותו גוף.
זה לא, זה יהיה נקודה חדשה, נקודה אחרת. אני גם עובדת מאוד מאוד בסדנה ובתוכנית משקל בריא וראש חופשי, ושימו לב, כתוב משקל בריא, לא משקל נמוך, לא משקל זה, משקל בריא. זה לעבוד על העניין הזה של הבריאות המטבולית שבאה בעקבות זה שאוכלים נכון ובריא. ולא, לא כל אחת יכולה להגיע לרזון שהיא חולמת עליו. ולעשות שלום עם הגוף שלנו, איך שאנחנו היום, כאן ועכשיו, זה חלק בלתי נפרד מהמתכון להצלחה, להרזיה. זה לקבל את עצמי כמו שאני, את הגוף שלי, ואז משם, ממקום של אהבה עצמית, ולא ממקום של מבוט על הראש, ולא ממקום של הרכה עצמית, להתקדם לעבר לשלב הבא, באכילה בריאה, ולדאוג לעצמי. ומי שאוכל אוכל אמיתי, ירזה, אם הוא בהשמנת יתר. יחד עם זאת, אני יכולה להגיד לכם שאני לא רזה. בסדר? המבנה שפאולה מציגה שם, בעיניי זאת לא אישה שמינה בכלל, ואפילו קראתי איזה פוסט של מישהי שאמרה, כאילו, איך היא יודעת מה עוברות השמינות שהיא לא שמינה בעצמה. אני, הגוף שלה הוא בסדר. אני, אגב, הגוף שלי נראה פחות או יותר אותו דבר. כאילו פולקס ובטן וזה, וידיים מדלדלות קצת. אבל וואלה, אני יודעת שאני אוכלת בצורה שבריאה לגוף שלי ולנפש שלי, ואני לא צריכה להרעיב את עצמי כדי להגיע למידה 38. אם אני 40 או 42, זה ממש מספיק בשבילי. אני סבבה לגמרי עם זה, אפילו שאני נמוכה. ואפילו שהטוסיק שלי קצת, לא יודעת, יותר גדול ממה שהייתי רוצה שהוא יהיה, זה לא אומר שאני חי איתו בכיף, אני אוהבת אותו. אני אוהבת את היריחה, אני אוהבת את הגוף שלי, הוא משרת אותי, הוא עושה דברים בשבילי. ולקח לי הרבה שנים, וכשאני הייתי צעירה, בת 20 ולא יודעת מה, ועשיתי דיאטה, והייתי הרבה יותר רזה ממה שאני היום, וחשבתי שאני שמנה ולא אהבתי את הגוף שלי, וחשבתי שהיריחיים שלי שמנות. אז אני מאוד מאוד רוצה להודות לפאולה על זה. אבל הסרט של פאולה מספר רק חלק מאוד קטן של הסיפור. ואם לא מספרים את הסיפור השלם, אני תוהה אם אפשר באמת להגיע לסיפור האמיתי, ולסיפור שצריך להגיע אליו. כי היא מדברת על המסר החברתי המעוות שיש על כאילו הגוף המושלם. ושצריך לצאת ולהשתחרר מהדפוס הזה, גם אנחנו כיחידים וגם אנחנו כחברה. פאולה, 100%, אני מסכימה איתך לחלוטין. אבל יש בצמוד לזה וביחד איזה עוד מסר חברתי שהוא מעוות לגמרי, וזה בא לידי ביטוי כשאני צפיתי בסרטון. וזה היה שבפרסומות. היה פרסומת למגנום, היה פרסומת לאיזה כאילו ליוגורטים בטעמים עם כל מיני תוספות מלאכותיות של חלבון, היה פרסומת לצמר גפן שהוסיפו לו סיבים, וואו. ואני אמרתי, אלוהים ישמור, כאילו איך בחורה, ילדה, בסדר? איך ילדה בת 12, אוקיי, אמורה לקבל יחס נכון לכל הנושא של השמנה והרזיה ודימוי גוף, אם אומרים לה, את אמורה להיות רזה, ומצד שני, 24/7 מפגיזים אותה במסרים שלאכול הרבה ג'ונק פוד, שבבת מצווה שלה, כאילו הזאת שמביאה את הקייטרינג, אז השולחן כאילו כמעט נופל מרוב מנות האחרונות וג'אנק פוד. וצ'יפס ומה התפריט שמה, רק דברים שגורמים להתמכרות והשמנה ומחלות מטבוליות אצל ילדות. אז זה מה שלא מובן לי. זאת אומרת, אני חושבת שאי אפשר להפריד את העניין הזה. אני פעם הייתי בכנס לטיפול בהשמנה וראיתי שלא מדברים על אוכל בכלל, ושאלתי מישהו, עכשיו רופא בכנס, אמרתי, מה עם כאילו העניין הזה של התזונה וכל זה? הוא אומר, אנחנו לא מטפלים בתזונה. כאילו, איך אפשר להתייחס להשמנה, הרזיה, דימוי גוף, בלי להתייחס למסרים ולמצב החברתי שלנו היום, של האוכל, של התזונה? איך ילדים אמורים להתייחס, כאילו אנחנו כאילו
רוצים שכולם ילמדו אכילה אינטואיטיבית. זאת אומרת, כאילו לדעת באופן טבעי מתי לאכול ומתי לעצור ואיך לאכול במידה. אבל איך אפשר לעשות את זה אם אין שום מידתיות בזמינות של אוכל בריא, במחיר של אוכל בריא, במסרים של מה אוכלים מתי, שאוכלים כל מסיבה כל יום זה סיבה למסיבה, וכל מסיבה, ההגדרה של מסיבה זה ג'אנק פוד. ואוכל, אז כאן יש חסר מאוד מאוד גדול בעיניי בסרט הזה של פאולה. אני מבינה שהיא לא התעסקה בעניין הזה, אבל אי אפשר בעיניי להפריד בין שני הדברים האלה. כי הילדים שלנו, הרעיון שלהם של דימוי גוף, הוא בא ביחד עם הרגלי אכילה. והרגלי אכילה, אנחנו כאילו כל הזמן רוצים רק שהם יתייחסו בעצמם בחמלה, אבל מה עם האוכל שהם אוכלים? מה עם זה של לחנך אותם לגבי העניין הזה שלא חייבים פיצה בקול וצ'יפס ובמבה וצמר גפן, גם עם תוספת סיבים? כאילו, זה כל הדברים שאני ממש ממש לא מבינה אותם והם מעוותים בעיניי. כשאני בעניין הזה של לקבל את הגוף כמו שהוא, אני בעד. כשאני רואה בחורה אנורקטית בביקיני בפרסומת, אני מתכווצת, או במדיה החברתית, אני מתכווצת. כי אני יודעת שהגוף שלה לא בריא. אני לא רואה בזה שום יופי. אני רואה בזה כאילו אני כאילו אומרת וואו, שמישהו כאילו הבחורה הזאת, הלוואי הלוואי שהיא תגיע למצב שהיא אוכלת בצורה שנכונה ובריאה לגוף שלה ולנפש שלה. כשאני רואה בחורה ששוקלת 100 קילו, רוקדת כאילו ורוקדת בתחתונים, אם היא שמחה ומאושרת עם הגוף שלה, שהוא מעל 100 קילו, אז מעולה, אני שמחה ומאושרת בשבילה. אני האחרונה שאני אשפוט, וגם אני חושבת שכן, כמו שצריך להוקיע את המסרים המעוותים על, כאילו, על אוכל בחברה שלנו, אני חושבת שצריך להוקיע את המסרים המעוותים על השמנה, ולהפסיק עם כל השיימינג שיש לאנשים שמינים, והאפליה והשמינופוביה, תקראו לזה מה שאתם תחשבו, אני חושבת שצריך להוציא את זה מהחברה שלנו. אבל אני, כשאני רואה כל איש או אישה עם השמנת יתר של מעל 100 קילו, אני יודעת שהגוף שלנו לא בנוי לשאת את זה. הוא לא, ואנשים מגיעים למשקלים כאלה, כי הם אוכלים בצורה שלא נכונה לגוף. כמו שבן אדם שמרעיב את עצמו, לא אוכל, כאילו מרעיב את עצמו בצורה שלא נכונה לגוף. והלב שלי מתכווץ בשביל אותם אנשים. ואני גם יודעת שלולי התהליך שאני עברתי, אני הייתי במקום הזה. ואני מניחה שאני לא הייתי חיה בשלום עם זה. כאילו, ואני מניחה שגם הייתי חולה עם זה, כמו 80% מהאנשים עם השמנה שהם חולים מאיך שהם אוכלים, ועוד 60-40% מהאנשים רזים שהם חולים מאיך שהם אוכלים. אז זה נכון, זה כאילו רואים את זה, זה כאילו, זה, it's out there, זה שם. אבל זה איפה שהיה לי קצת חסר בעניין הזה, כי המסרים המבולבלים והלא נכונים שאנחנו מקבלים על דימוי גוף, כן, צריך לתקן אותם. אבל גם אחד מהדברים בשורה התחתונה, מה שאני מנסה לומר זה שהמסר שאני חוששת, שזה שלא דיברו בכלל על תופעה חברתית של המזון שלנו וכולי, משאיר בעצם את המסר שכל הנושא של דימוי גוף, הרזיה, השמנה, זה אך ורק עניין של אחריות היחיד. זאת אומרת, כשמי שלא מרגישה טוב עם איך שהיא אוכלת, זה או שהיא, כאילו, מה אומרים לנו על ההשמנה? או שאנשים גרגרנים ועצלנים. והם פשוט צריכים ללמוד לאכול פחות ולזוז יותר. או, ואם הם לא גרגרנים עצלנים, ואנחנו רוצים להתנהל כפיהם בצורה של חמלה, ואנחנו רוצים, כאילו, ואנחנו רואים אישה חכמה, חרוצה, ואוכלת כאילו את עצמה למוות, אז אומרים, כנראה שיש לה בעיות רגשיות, ואיזשהו רצון להרס עצמי. אומרים את זה, אנשים אומרים את זה עליי על עצמה. ואני אומרת, לא, הסביבה התזונתית שלנו, היא כל כך עוינת לאכילה בריאה וכל כך מזיקה שאנחנו מגיעים למקומות מאוד קיצוניים שאנשים ממש אוכלים ב-
ועל כוחם, וזאת התמכרות. התמכרות זה עניין של ביוכימיה, של המוח ושל הגוף. וכמו שאלכוהול יש בו קלוריות, ושאנחנו כאילו, והקלוריות שנמצאות באלכוהול, אין להם שום צורך ביולוגי, ולהפך, הם אפילו יכולים מזיקים, ולכן אנחנו מגבילים אותם, לדוגמה לילדים, וכאילו, נכון, זה גורם לשכרות, והשכרות כאילו זה לא משהו שקורה באוכל, אבל אותו דבר עם הסוכר לדוגמה, כן? כל המתוקים והבצקים, המזון ההיפר-טעים, ההיפר-מעובד הזה, אין לו, כאילו, הוא לא באמת מזין. זה קלוריות שלא מזינות, וזה קלוריות שאם אוכלים יותר מדי מהם, הן טוקסיות, והבעיה הכי גדולה זה שאנחנו לא משתכרים מהם. אז כאילו, אין אפילו את הגבולות הפנימיים. ומי שיגיד לי שכאילו, כל אחד יכול לפתח אכילה אינטואיטיבית, אז זה שוב כאילו לזרוק את האחריות לאכילה בריאה אך ורק על הכתפיים של האנשים היחידים. וכאן הטעות בעיניי. אנחנו כחברה צריכים להתייחס לעניין הזה לא רק בדוגמניות ולא רק בפרסומות, אלא גם מבחינה הזאת של כאילו מה בריא לנו לגוף ולנפש בעניין של מה שאנחנו אוכלים. ולכן באמת אני חושבת שהחיים שלנו היום בכל הקשור לגוף רזה ושמן ובריאות ומה שאנחנו אוכלים בריא ולא בריא, זה ממש שדה מוקשים. ואני ליבי יוצאת לילדים שלנו היום, כי אצלם זה עוד יותר גרוע, כי ארוחות ילדים, ההיצה של אוכל בריא בתפריטים של הילדים כמעט ולא קיים. ולכן, ואיכשהו מצפים שהבית ובית הספר והקולנוע והמסיבות וכל מפגש חברתי יהיה ספוגים במזונות שממכרים ושמחוברנים מלכתחילה, שנאכל יותר ממה שהתכוונו מהם, ומצפים מהילדים המסכנים האלה גם לאכול האכילה אינטואיטיבית וגם להיות שמחים עם עצמם ועם הגוף שלהם אם הוא קצת משמן. אז לכן אני באמת חושבת שצריך להסתכל על כל התמונה ולא רק על חלק אחד ממנו. וצריך להסתכל, אם אנחנו גם מסתכלים על האחריות החברתית שלנו ואנחנו רוצים לדאוג לילדים שלנו, חלק מהאחריות החברתית הזאת זה לדאוג לסביבה תזונתית שתעודד בריאות ודימוי גוף. ובריאות זה חלק מהבריאות, זה גם הדימוי גוף. ואני יכולה להגיד לכם שהמאכלים האלה גם גורמים למצב רוח רע ולעצבנות ולעצב ודכדוך. ולכן אני באמת חושבת שתודה פאולה רוזנברג על הסרט שאת עשית, אבל זה מספר רק חלק מהסיפור ולא הסיפור כולו. אז ואם כבר מדברים על כאילו לסדר את הגישה שלנו לגוף, לדימוי גוף ולהרזיה והשמנה, אז אולי שישימו פרסומות לא על מגנום ועל צמר גפן בתוספת סיבים בתוכנית כזאת. אז תודה רבה איתי ענבר, והי שיראל, איזה כיף לראות אתכם. ורבקה, תודה רבה, תעשו לייק על הסרטון הזה ותגידו מה דעתכם עליו, וכנראה אם אני אכתוב יותר מדי אני אוריד אותו. ותודה רבה.